ממשיכים באירוע הכבד בטורקיה. דוקטור ענת הוכברג מרום, שלום. שלום רב. חוקרת מומחית לטרור עולמי. תשמעי, העולם מותקף מכל הכיוונים. זה לא רק ישראל, סוריה, עיראק, טורקיה, גרמניה, צרפת, ארצות הברית בתחילת המאה. והעולם לא מצליח לספק תשובה לאזרחיו שהולכים ברחוב ונרצחים. למה בעצם? צריך ככה להבין את ההקשר הרחב, מה שקורה במזרח התיכון, וספציפית בטורקיה, כשטורקיה נכנסה למערכה באופן פורמלי אחרי הפיגוע הראשון של דאעש ביולי, בסורוק, שזה בעצם העיר הסמוכה לגבול עם סוריה. זה הפיגוע הראשון שהוביל לשינוי במדיניות הטורקית. טורקיה החליטה להצטרף לקואליציה הבינלאומית מאז אוגוסט, ולמעשה מאז גל פיגועי הטרור שפוקד המדינה הולך וגובר, הולך וגדל. רק מתחילת השנה אנחנו עדים ל4 פיגועי טרור גדולים, 2 מתוכם אכן של דאעש ב-12 בינואר ונכון לאתמול. הפיגועים האלה הם בעצם הסוג של לא wake-up call, כי ההתמודדות היא קשה לאורך השנים. דאעש הולך ומתחזק, או אם תרצו מתעצם, עד כמה שנראה לנו שהוא נפגע מהמתקפות אוויריות וקרקעיות ברחבי עיראק וסוריה. וכשטורקיה החליטה לקחת את המושכות לידיה ולהצטרף לקואליציה, היא בעצם מקבלת את הסוג של עונש מדאעש שהולך ומפגע במדינה, בעיקר כמובן באיסטנבול, זה הפיגוע השני של דאעש באיסטנבול. אנחנו מדברים היום על 3 פיגועי טרור מאז יולי, כ-50 הרוגים. כשטורקיה מאופיינת במדיניות מאוד אמביוולנטית כלפי דאעש. מצד אחד היא לא מונעת את המעבר שאותם תומכים, אותם מתנדבים, אותם פעילי ג'יהאד שעוברים דרכה לעיראק וסוריה. כן, היא גם אפשרה בשעתו רכישת נפט של דאעש במחירים מוזלים, סחר בעתיקות של רכוש וכן הלאה, כל זה באופן לא פורמלי. מצד שני בו זמנית, היא אכן הצטרפה לקואליציה, ויותר מזה, היא קלטה 2 מיליון פליטים מסוריה, וכרגע היא על הסף לקבל 3 מיליארד יורו כדי להמשיך ולקלוט את הפליטים. המדיניות כאן מורכבת מאוד, וזה עוד לפני שראינו או התמודדנו עם השאלה של ה-PKK, שטורקיה מתמודדת איתה כבר כ-30 שנה, היא מתנגדת להכיר ולתת אוטונומיה, הכרה בכלל על המיעוט הגדול שהוא מהווה כ-20% מטורקיה, אותו מיעוט עצום של קורדים, הם מסרבים לתת להם את האוטונומיה. כשהמאבק הוא מאבק פנימי קשה מאוד בין הצדדים, ודאעש, איך אומרים, מוסיף את חלקו כאן למאבק הקשה היומיומי, שלא נדבר על החזית הבינלאומית, שיש כרגע את המאבק החריף, הבוטה בין רוסיה וטורקיה. מה נראה לך מהנתונים שאת מבינה וקולטת, יש יותר סיכוי שמי שאחראי לפיגוע המחתרת הקורדית או דאעש? קרוב לוודאי, ועדיין אין פרסום רשמי, ואף ארגון לא לקח אחריות, אבל ככל הנראה לפי הטביעות אצבעות, שזה אכן פעיל ג'יהאד של דאעש, אם כי שוב עד שלא יפורסם פורמלית, לא נדע, יש את הסממנים ויש את הטביעות אצבעות שאכן זה פיגוע של מפגע שהוא איננו קורדי, אם כי יכול להיות כאן גם שילוב, אני לא... אבל על מה את מסתמכת? את יכולה לפרט קצת יותר? אני מעדיפה שלא להיכנס לפרטים. אנחנו יכולים לראות כאן ייתכן ואפילו אפשרות של שיתוף פעולה אד הוק, אופרטיבי. אם כי... בין שני הארגונים? שיתוף פעולה בין... לא שני הארגונים, לא שני הארגונים, כמו שאפילו שיתוף פעולה אופרטיבי נקודתי בין בעצם המפגע עצמו שפועל מטעם דאעש, אבל זה יכול להיות גם עם איזה שהם אלמנטים קודמים, או איזה שהם מאפיינים גם של ה-PKK, גם של התביעות הפוליטיות של ה-PKK, של הקורדים. זה סיפור מאוד מורכב כאן, צריך לזכור את זה גם בהקשר של שבוע לאחר הפיגוע, ב-13 במרץ בשבוע שעבר באנקרה של ה-PKK. את התחרות היא תחרות בין הצדדים, יש מצבים גם של שיתופי פעולה, אסור לבטל גם את האפשרות הזאת. זאת אומרת, כאן כן נראה שהשיתוף פעולה בין המחתרת הקורדית לדאעש? גם זאת יכולה להיות אפשרות, אם כי הסיכוי מאוד לא גבוה, אבל אנחנו לא נבטל שום דבר עד שבאמת העובדות יתבהרו כמו שהן, וכרגע הכל כמובן תחת חקירה. לתוך הסלט המטורלל הזה לגמרי, שקורה כאן לא רחוק מאיתנו, איך תשפיע יציאת רוסיה
זה יחזק את דאעש, כנראה שכן. טורקיה, כל מארג היחסים הזה, במה זה ישנה את הסיטואציה, אם בכלל? אני טוענת, בניגוד להרבה בתחום ובנושא, אני טוענת שהנסיגה המהירה של רוסיה, ובעצם הכניסה המהירה שלהם לפני 5 חודשים, בסוף ספטמבר, לקואליציה הבינלאומית, ושוב, הנסיגה של רוסיה מסוריה, אני טוענת בריש גלי שזאת בעצם המתנה מרכאות כפולות לדאעש. דאעש כרגע, אם היה לו את האויב, או את התפיסה של האויב כנגדו, שזוהי רוסיה, ברגע שרוסיה יוצאת ויצאה מסוריה, הם בעצם מפנים את השטח, אם תרצו, נוצר חלל, נוצר איזשהו וקום, שלמיטב ידיעתי והבנתי בנושא, לטעמי, דאעש הולך ומתחזק. אנחנו נראה את זה בשבועות הקרובים, אני לא באה כאן, איך אומרים, כתחזית אסטרולוגית חס וחלילה, או איזשהו, איך אומרים, נבואת זעם, אבל אנחנו נראה יותר ויותר פיגועי טרור שקשורים הן בדרך ישירה והן בדרך עקיפה לדאעש, כשדאעש כרגע הולך ומתעצם, הולך ומתחזק, גם צריך לראות את זה בהקשר של מה שקרה עם החבל ארץ, כמובן האזור החצי האי סיני, מהפיגוע שם, עם הרצח של המצרים שם אתמול, והולך ופונה יותר מערבה לכיוון לוב, כשעל רקע האביב שמתקרב ובא, אנחנו צפויים לגל מהגרים, גל פליטים גדול, שוב, שיברח מאזור המזרח התיכון, ועימם גם יחד בפנים, מה שנקרא embedded, זה אותם פעילי ג'יהאד שעלולים לפגע במדינות אירופה. דוקטור ענת הוכברג מרום, ממה שאת מבינה, בעקבות הפיגוע הזה יש שיתוף פעולה הדוק בין ישראל לטורקיה, ואני מדגישה את ההדוק כפי שהיה קורה אם הפיגוע הזה היה קורה במקום אחר, במדינה שאין איתה, בואי נגיד, מתיחות בינה לבין ישראל. הדוק זה אומר מבחינת שירותי הביון, מבחינת העברת מידע, מבחינת אפילו נטילת חלק בחקירה עצמה? יש שיתוף פעולה, יש שיתופי פעולה בין ארגוני הביון בעולם קיימים ושרירים בדרגה זו או אחרת. אם זה הדוק יותר או הדוק פחות, זה נשאיר לדיפלומטים ולמסרי החוץ. אני חושבת שכרגע שיתוף המידע הוא קריטי, הוא חיוני לכל עניין ודבר, במיוחד אכן בפיגוע הנוכחי שעדיין יש עליו יותר פרטים שאנחנו עדיין לא יודעים אותם במלואם. חלק מההתמודדות נגד הטרור זה אותו שיתוף פעולה, וככל שיהיה הדוק יותר בדרגים שונים, עם ארגונים שונים, וככל שיהיה יותר שיתוף מידע, הסיכוי הגבוה יותר זה לדעת איך וכיצד להתמודד ומתי ובאיזה כלים נגד הטרור העולמי, ואסור לשכוח שהטרור כאן אמנם אופרטיבי, מה שנקרא, בשטח כפיגוע טרור, אבל הטרור האינטנסיבי היומיומי מתנהל ברשתות החברתיות, ולא פעם, ואנחנו רואים את זה בעצם במהלך השנתיים האחרונות, ככל שהרשתות הלכו והתפתחו, דאעש ודומיו, או בעיקר פלגים שלו הולכים ותופסים טרמפ ומקבלים את אותה השראה אידיאולוגית ואת אותה תנופה, את אותה השפעה, ולוקחים ומפגעים ונוטלים את האחריות על עצמם, כמו הפיגוע שהיה בסן ברנרדינו בקליפורניה בדצמבר, על רקע השראה של הג'יהאד העולמי. וואי, זה מאוד פסימי אנחנו מסיימים את השיחה איתך. איזה תחום מחקר מצאת לך טרור? איך חוקרים טרור בכלל? זה בין הדברים היותר מאתגרים, אבל זה באמת אתגר מורכב ביותר. זה הולך להשיג אותנו גם כנראה בשנים הקרובות, אם כי אין ספק שעבודות הביון כאן, או שירותי הביון עושים עבודה מצוינת. אוקיי, דוקטור ענת הוכברג מרום, תודה רבה לך. תודה. תודה רבה לכם. עבודה מצוינת, עדי, אבל לא מצליחים לשבור את מפרקת הטרור. לא צריך להמשיך, לא מצליחים. לא מצליחים. גם אנחנו לא, אגב. אנחנו כן מצליחים, פרסומת. שלום,